מדרגים בעיניים עצמות. ביולוגיות. איזה? 3. אומייגאד. מה זה? 4, וואו. 9. אוקיי. 8. מצאת? לא. מה זה? 8. לא, אמרת 8, מה עכשיו? 3. כבר יש 3. מה יש? 5, 6, 7, 2, 1, 10. 10. וואי. 2. וואי. מה זה? מה יש? 5, 6, 7, 1. 7. אוקיי. 5. 5. 1. אומייגאד. אוקיי. וזה 6. כך שמתי את זה 6. נכון? את זה אני רציתי לשים 10. באמת.